ישראל היקרים שלנו. מפה מהבית שלי הלכתי לכיוון הישיבה, בסדר מכונית, כבוד הרב, כבוד הרב, כן? פעם ראשונה אני לא רואה אותו, אני מחפש אותך כל כך הרבה זמן. כשמה, הוא ואשתו לא נפקדו 7 שנים. והרופא אמר לה, אין שום דרך שיהיה לך ילדים. שום דרך. טוב, אמרה לו, אתה יכול לכתוב לי את זה? בסדר, הוא כותב ממצאים, ככה. דף של הרופא, וכתב לה את כל המצאים שאין, היא לא יכולה להביא ילדים. אחת הדף, אמרה, תודה רבה לך. התחילה אמריה עם התודה. בראשונה, הנה, ככה הרופא אמר שככה המציאות שלי, תודה לך. בראשונה, שזה ככה רצית, כל מה שאתה עושה איתי זה לטובה עושה, אני מודה לך מאוד, אין לי שום דרך להביא ילדים, אני מודה לך על זה מאוד, כל מה שאתה... אבא אוהב את הבן שלו, אבא אוהב את הבת שלו, אם זה מה שהחלטת, ודאי טובתי, תודה רבה בעולם. ואז היא ממש הלכה ועשה את החוק של התודה, יום, 30 יום, נפקדה. כי התודה משנה את הטבע. התודה פותחת את כל השערים. כשאדם אומר תודה על דבר שאין לו, שעשה לו, והוא מאמין. מאמין בהשם. אם זה מה שאתה עושה, אם זה מה שעשית איתי, אז בוודאי טובתי. כי אבא עושה רק טוב לו עם הבן שלו. אז מיד, כשאדם אומר תודה, הוא מתחבר עם השפע של העולם. היא אומרת תודה על זה שאין לה ילדים, היא התחברה בורא העולם. שהוא נותן לילדים, תחזור לשערים של ההולדה. אם יש דבר שאין שום דרך, צריכים מעל הטבע, דברים שמעל הטבע, רק התודה. כי בתודה אתה מתחבר בורא עולם שהוא מעל הטבע, מעל כל החוקים. לכן ממש כל אחד ילמד את העניין של התודה. החוק של התודה צריכים להגיד ברבע שעה, תודה. על החיסרון, אחד שלא בנים, יגיד תודה שלא בנים, דעת שלא יזגו. בכל אחד שחולה, יגיד תודה שחולה. אחרי שהוא גומר את הרבע שעה תודה, אומר 8 פעמים מזמור קוף בתהילים, מזמור לתודה. החוק עובד, תדעו לכם שהחוק עובד. נו, היוך, תעשו את החוק, ויהיה לכם כל הישועות, אמן.